בואו איתי לחוויה של פעם בחיים. מסיבת סיום כיתה ו' בחברון, עיר אב. לדורי דורות, מאז לעד ולתמיד. התחלנו את הסיור בבית הדסה, שנמצא בלב היישוב היהודי בחברון. שם שמענו על ההיסטוריה המרתקת של חברון מתקופת התנ"ך ועד ימינו, ולאחר מכן צפינו במיצג לגעת בנצח. בבית כנסת אברהם אבינו פגשנו את שרה נחשון, שסיפרה לנו את סיפורה האישי, מעורר ההשראה על חידוש היישוב היהודי בחברון. משם פסענו ברחובות חברון, אשר כל סמטה מספרת סיפור היסטורי משמעותי. עלינו לתצפית וראינו את כל חברון פרוסה לפנינו. באלוני ממרא זה לא היה מקרה שאברהם אבינו קנה. ולבסוף הגענו למערת המכפלה. את ההתרגשות שאחזה בנו לא ניתן לתאר. התפללנו וביקשנו בקשות פרטיות ולאומיות. שעם ישראל שלו יהיה בשעת צרה, חברון עיר האבות שלנו לדורי דורות. משם ירדנו לרחבת מערת המכפלה, שם חיכו לנו שולחנות ערוכים בכל טוב. שלנו לדורי דורות. ערכנו את טקס הסיום שלנו בהצגה, ריקוד ושירה.